הראש, בכלל כ"א סימן ח', שו"ת הראש. יש לו דין ודברים עם יהודי אחד, היה איזה רב, שרצה לאסור עירוב, מבואות. הוא כתב להחמיר בעירוב מבואות. עשה חומרה יתרה, כיוון שזה יוצא לכיוון הקוטים. הוא אמר אם זה יוצא, המבוא מסתיים אצל הקוטים, כותב הראש, כותב אותו אחד, אותו רב, אמר צריך לבטל, המבוא הזה מבוטל, אי אפשר לעשות עירוב מבואות במקום הזה. כך הוא עשה הלכה, הציע הלכה. ואז כותב לו הראש ככה, תשמעו את הלשון של הראש. אומר ראש, ואתה רבי יעקב ברבי משה, דבלינסיה. בהתחלה הוא קורא לו רבי. וכתבתי לך על עניין העירוב שנהגו בכל גלויות ישראל, להתיר מבואותיהם מפולשים, בין הקוטים, בצורת הפתח וכו'. וראיתי ראותיך שכתבת לי, והודעתיך שאין בהם ממש. והזהרתיך שתחזור בך. ורשתיך הזרה, לא להחמיר על עם ישראל. אל תעשה להם חומרות. אני עושה עכשיו הקדמה לפסח, זה הקדמה לשירים של פסח. ותאמר לקהל, שיתקנו מבואותיהם כאשר הורגלו על פי גדוליהם, אל תמציא חומרות, אל תעשה חומרות לעם ישראל. והנה הוגד לי שאתה עומד במרדך, אחרי שהזהרתי אותך, אתה עומד במרד שלך להחמיר להם, להחמיר לעם ישראל. ואתה מכשיל את הרבים בחילול שבת, כי אתה לא עושה להם מבואות. אז החומרה שלך מה מביאה לידי כולה, כמה עם ישראל מקבל חומרות, זה אסור, זה תחמיר פה, זה אסור, זה לא טוב, זה הבדת וזה לא טוב, זה קשה. כמה יכולים לסבול חומרות עם ישראל? ואתה מכשיל את הרבים, לכן אני גוזר עליך, אחרי שנתן לך כתב זה בעדים, שתתקן המבואות. ואם לא תתקן, כאשר כתבתי לך הרי אתה מנודה. הוא היה הרב שלהם שם. ואם היית בימי הסנהדרין, הייתי ממית אותך. ככה הוא כותב לו. כי אתה בא לעקור תלמוד שסידר רב אשי. אתה רוצה להחמיר? תחמיר לעצמך, אל תחמיר לאחרים. תעשה חומרות, גם אשתך וילדים שלך, אוי ואבוי לכם, אל תחמיר להם. מה היא רוצה לאכול? רוצה לאכול במבה בפסח? תאכלי במבה. יש על זה כשרות? תאכלי במבה. תהני מהחג. אתה לא רוצה לאכול, אתה אל תאכל. שבא לעקור תלמוד שסידר ולחלוק על כל הגדולים שהיו עד היום הזה, אותם שמתו ז"ל והייתה שם בחיים וכו'. ואז זה היה בתשובה ח'. תשובה ט', סימן ט', הוא כותב לו ככה. החכם רבי יעקב בר יצחק, הכתב ששלחתי לאותו חסר מוח, הוא כבר קראו לו חסר מוח עכשיו. ואתה והאחר, תלך אתה ועוד אחד, הוא שלח את התלמיד שלו, זה רבי יעקב בר יצחק. הוא שלח אותו ואת התלמיד עכשיו לאותו אחד חסר מוח, ותאמר לו שאם לא יחזור להימטרה בו, ואת כל הקהל שנגעו בו נידוי באותו המשוגע. בהתחלה הוא קרא לו רבי יעקב בר משה, עכשיו הוא קורא לו המשוגע יעקב בר משה. ככה הוא קורא לו, תראו איזה תקיפים הם היו. והרחיקו יבדילו מדת ישראל, וכל זה צריך חיזוק, שלא יבוא כל שוטה חסר דעת לבטל תורת משה בחומרות. איך הם תקפו את החומרות. ואם יעמוד במרדו ולא ינהוג דין מנודה, אני גוזר עליו במצוות אדוננו המלך הרים הודו, המלך שזה, שיתן כנס למושל 1000 זוז וכו'. ואני גוזר לך רבי יעקב שתמסור כתב זה למושל שיגבה ממנו את הכנס הנזכר של 1000 זהובים, זה סכום עתק. ואם כל זה לא יועיל, גוזר לך שתודיעני את הכל, ומצווה לנדותו בכל הקהילות ספרד, וגם תשמעו שם שהוא כותב, זה הלשון שלו, ומצווה לנדותו בכל הקהילות ספרד, וגם ידונו אותו למוות בדין זקן ממרא. פלא פלאות. בן אדם החמיר בדבר של דרבנן, והוא יצא לו לפי הלימוד שלו שזה לחומרה. הראש אמר לו לא אל תחמיר, תקל להם בישראל, תקל בזה. הוא אומר לו אני לא יכול להקל בזה, לא מסוגל להקל בזה, לא מצאתי ראיות להקל בזה. אומר לו הראש, אם הייתי בזמן סנהדרין הייתי מוציא אותך להורג. בתשובה שאחר אמר לו, על פי ירום הודו של המלך, תוציאו אותו להורג וכותב להם. כדין דין ממרא, כי אנו חייבים למסור נפשותנו על תורת האלוהים, ולבאר עושה הרעה מקרבנו. מה זה עובד עבודה זרה, הוא הכניס להם בודה, מה הכניס להם שם? טרפות האכיל אותם, הוא תיקן תקנה של חומרה מסוימת. כותב הראש, חייב מיתה על זה, צריך להרוג אותו. לשון הראש, סימן כ"א. יש בתרומת הדשן סימן א', זה פלא גדול. התרומת הדשן שאלו אותו אמרו לו הרב, יש מקום בחוץ לארץ שמתפללים תפילת ערבית 5 שעות לפני שקיעה. כמה זה 4-5 לפני שקיעה? נגיד היה שקיעה 5:30? זה 2. 12. תשמעו את הלשון. זה שעה 2. הוא כותב ככה, הוא אומר שאלה. אני קורא תרומת הדשן סימן א', תרומת הדשן סימן א', תשמעו. תרומת הדשן זה אחד הראשונים. כשמרן מביא תרומת הדשן יש לו משקל כבד בבית יוסף לתרומת הדשן. הרבה פעמים, רוב המנהגים שבבית יוסף, תרומת הדשן מערים. אז הוא כותב, שאלו אותו שאלה, אומר, ברוב הקהילות נהגים ביום ארוכים מהקיץ, לקרוא את קריאת שמע של ערבית להתפלל ג' או ד' שעות לפני צאת כוכבים. יש מקומות ד' וה' שעות לפני צאת כוכבים. ככה שאלו אותו. הוא בקיצור, בתחילת התשובה, הוא מביא ראיות מהש"ס, מפלפל דוחה, בסוף כותב, אין לי ישב מנהגם. אין לי אישור. מאיפה הוא? 4-5 שעות
3 שעות לפני צאת כוכבים, אומר אין לי יישוב למנהג הזה, לא יודע איך ליישב אותו. אמרו לו הרב, מה לעשות, לעצור אותם? יש גם תלמידי חכמים מתפללים איתם, האברכים מתפללים איתם גם. אומר מה לעשות איתם, להפסיק אותם? תשמע שהוא כותב להם, אומר אפילו בית שעות לא מצאתי יישוב, לא 4 שעות, בית שעות לא מצאתי להם יישוב. אומר על כן נראה דין ליישב מנהגם, לא בתלמוד ולא בקדמונים. אומר לא, אומר אלא נראה, הוא כותב תרומת הדשן, אלא נראה שהמנהג נשתרבב על ידי תשות כוח שירדה לעולם. הם מסכנים חלשים, אין להם כוח, הם עייפים מהיום, שבורים מהחיים, מהגלות. כך הוא כותב, ורוב ההמון כאבים ורעבים לאכול. הם מסכנים ישראל, רעבים וגם עייפים, ובימים ארוכים, ואם יאכלו קודם מנחה, לא יכולים, וישוב לאכילה עד אחר כך, הם לא יתפללו. אומר מתוך כך לא היה כוח לתלמידי חכמים לתת להם לפרוש מהקולה הזאת. זו קולה גדולה שאין אותה בהלכה בכלל. אומר לא, אני לא מוצא לזה ראייה, אבל גם להפריש אותם, איך אני אפריש אותם מסכנים? הם תשושי כוח. והתפעל תפילת הרג לקרוא את שמה בעוד ים גדול. אומר אפילו בדורות הראשונים כך מצינו ששתקו הגאונים מפני העמים. מפני היה הרבה אנשים שככה עשו והגאונים שתקו מלפניהם. ואז הוא כותב ככה, אומר ולכן ענך להם שם שולחן לעשות ערבית 2:30 בצהריים. אז אמרו לו אבל הרב יש גם תלמידי חכמים מתפללים איתם ב2 בצהריים ערבית, מה להגיד להם? מה לעשות איתם? אז הוא כתב להם ככה, ונראה ואפילו תלמידי חכמים שהם בציבור שמתפללים איתם, שמקדימים להתפלל לקרוא את שמה בימים ארוכים, אם אין יכול להפרישם לא יפרוש מהם. אומר תהיה יחד איתם, אל תפרוש מהציבור, אתה לא יכול לפרוש מהם, אתה יכול להפריש אותם, לדבר איתם, לחכות עוד קצת, לא, אומר אל תפרוש מהם, אלא מתפלל וקורא עמהם כיוצא בזה, ואם מורגל בשאר פרישות ימתין, ואם לאו, אבל מצאת לזה תרומת הדשן מקור? יש לך מקור לזה? אמרת, תשמע, אין לי מקור, אמרת שאני אעשה להם מסכנים. ירדה תשות כוח לעולם. תעלים עין מהם. אתה יכול להעלים עין, אתה יכול להעלים עין? תעלים עין. אם הבורא יתברך גלגל שככה קהילות שלמות, תשאלו אותו, ברוב קהילות נוהגים כך. מה אמר לתרומת הדשן? יא מארצות, אתם לא שווים כלום, תפסיקו לי. לא, הוא ישב התבונן, לא מצא רע שום רע שעשו לא מצא לזה. אמר, טוב, תנח להם לישראל, שיתפללו. חתם על זה, על ההלכה הזאת. מה היה תלמידי חכמים? אל תפרשו מהם. למה? כי זה לא חומרה, זה כולה. מכולה אני לא יכול להפריש אותם. ולמה לא? מה הסיבה? מה ירדה תשות לעולם? הם תשושי כוח, אין להם כוח לזה. אתם יודעים, יש את הגמרא המפורסמת שרשב"ג פעם אחת בא לבית המקדש וראה שהיולדות שצריכות להביא קינים, 2 עופות ליולדת, כמה זה אמור לעלות? היה אמור לעלות פרוט כסף אחד. כן, אבל זה 1 מ-25 מזהב. דינר זהב שווה 25 פרוטות כסף. היה אמור לעלות 1 של כסף. 2 עולה 2 כסף. אז כיוון שהיה לחץ וכל היולדות צריכות את זה, אז עשו קרטל. היה קרטל בירושלים. מה עשו בקרטל? אמרו זוג קינין אחד בזהוב אחד. ככה עשו. מעשה היה שהתייקרו מחירי העופות בירושלים 2 קינים, כלומר זה 4 תורים, במחיר של 2 דינרי זהב. כל קן אחד 2 עופות בדינר זהב. כלומר המחיר פין כמה עלה? פי 12 כמעט. פי 10, פי 12. ואז אמר רשב"ג, ככה אומר הגמרא, אמר רשב"ג, המעון הזה, לשון שבועה, ככה הוא נשבע, לא עלין הלילה עד שמחיר 2 קינים בדינרי כסף, 2 דינרי כסף. אני אוריד את המחיר, כמה הוא היה? היה 2, אני אוריד אותו ל1 עכשיו, אני אחתוך אותו לחצי, אני אחתוך אותו ממה שהיה, לא ממה שהוא עכשיו. ואז הוא יצא ואמר, כל הנשים שילדות פטורות מקינין, לא צריך קורבן. דאורייתא, אלא מה יעשו? מי שיש עליה 5 לידות ודאות ו5 זיוות ודאות תביא רק 1. כלומר כל 5 נשים תביאו 1. מה עשה להם? תקע אותם עם כל היום, עם כל העופות, את כל הקרטל הזה, הסוחרים. הם רואים, אף אחד לא קונה. באים 5 נשים, קונות 1. יש לה 5 לידות, היא מחכה 5 לידות, אומר לה, כמה לידות יש לך? 4 לידות. לא, אל תקנה עכשיו. תחכי עוד לידה, תבואי תביאי. 5 לידות, 5 זיוות. מה הוא עשה להם? נתקעו עם כל הסחורה. מה עשו? הורידו את המחיר חצי ממה שהוא היה. אבל רשב"ג, איך אתה מבטל דאורייתא? התורה חסה על ממונן של ישראל, אל תחמירו עליהם. מי שלכם משחק עם ישראל, גוזרים גזרה, אל תעשו את המצווה הזאת. אל תקיימו אותה, לא צריך. אתם זוכרים את הגמרא בפסחים דף למד, שרב טען סיר חרס שבישלו בו, מה צריך לעשות איתו? לשבור אותו. למה? כי חמץ שבר עליו פסח אסור. מה שמואל אמר לו? זה מותר. שמואל בא למקום של רב.
לסורה. ושם הוא אמר להם, תשמעו, הוא ראה שבעלי הגדרות אחרי פסח מתכננים מה לעשות? לעשות קרטל. למה? כי במקומו של רב מה עושים כל אסירים? שוברים אותם. אז מה אמר הם רוצים לעשות עכשיו? לא את המחירים. הוא אמר להם, אני עכשיו, רב כבר לא היה. הוא הגיע למקום שהוא כיבד את רב. לא רצה לפסוק הלכה במקומו של רב. אמר להם, רב לא יסכים לזה. אני עכשיו הולך להוציא בקרוז שכל אסירים שעבר עליהם פסח מותרים בענה. אמר לו, אתה חותך לנו את הפרנסה. אמר, מצווה לחתור לכם את הראש אתם גם. אתם עושים קרטל על עם ישראל, אני הולך להכריז שכל אסירים מותרים. ואז הורידו את המחירים, והשאיר את ההלכה כמו רב. היה להם כוח. הם ראו שמי שרוצה לשחק עם עם ישראל, לא נותנים לשחק בחומרות עם עם ישראל. היה בית שואל, מאיפה נולדו כל החומרות שיש לנו היום? מאיפה באו כל החומרות האלה? תראו, מי שלומד בית יוסף בעיון כמו שצריך, הוא תופס את השערות, אומר, מה רוצים מעם ישראל מסכנים? מה רוצים מהם? יש רמב"ן, בית יוסף מביא רמב"ן, שהיה שולח את העבד שלו עם המצה, עם העיסה של המצה, הוא עושה עיסה של מצה, שם לו אותה על מגש, שולח אותו 3 שכונות, מחכה שם בתור, שהגוי יאפול לו את המצות שלו, והבית יוסף כותב שאם זה נאפה עם חמץ ולא נגע אחד בשני, זה גם מותר. אתם אומר, רב משש, זה בית יוסף, שולחן ערוך, בתס"א. אם אדם שם את המצה שלו לפני שהדליק את התנור, שם את המצה, אחר כך הדליק את התנור. מה הדין של המצה הזאת? היום מה יגידו היום? גוואלד, אוכל חזיר. שולחן ערוך כותב, אם הוא שם את המצה ועכשיו הוא מתחיל להתעסק עם הדלקה של התנור, לא גז. איזה תנור היה בזמן מרן? אש, גחלים. הוא אומר, עכשיו הוא מתחיל להתעסק איתו. מה מורן כתב? הוא אומר, בתס"א, חושב סעיף ד' או סעיף ה'. הוא אומר, לכתחילה תדליק לפני. אם לא הדלקת לפני, אם לא עבר מיל, הבצע כשרה, אין בעיה איתה. כמה זמן יעבור שתדליק את זה? רבע שעה, 16 דקות, 17 דקות, זה בסדר, היא תאפה עד אז, אין שום בעיה עם זה. אז כמה חומרות עושים לנו היום? ועכשיו הבעיה שהחומרות האלה גומרים את החיים של האנשים, גם עם המחירים, וגם האנשים נהיים נרבים. יש אנשים לא אוכלים מצות בפסח. למה אתה לא אוכל מצות? יש לו כל מיני חששות, כל מיני דברים. אנשים עכשיו, אנחנו ברוך השם כל השנים החמרנו, כמצה של קמח, מצה שמורה, נכון? עכשיו אם רוצים לא לדעת את המחירים, הבית יוסף בסימן, איפה בית יוסף מביא את זה? גם בתפנ"ג, בית יוסף בתפנ"ג. בית יוסף מפלפל, יש לו שם עריכות גדולה, אם למצת מצווה צריך קמח מצה שמורה. מביא מחלוקת ריף, ראש, טור, ואז ערן גם כן שחולק עליהם. בקיצור מביא שם פלפול לבית יוסף, הוא אומר למצת מצווה בליל פסח, לכתחילה ייקח מצה שמורה, לכתחילה מצה שמורה, אבל אם לא מצה, אפילו מצה מן השוק, כדעת הראשונים שהביאו אותם בבית יוסף, זה בסדר. לסיים הבית יוסף, ולשאר ימות השבוע, מה שאנחנו מחמירים כל השבוע, הוא אומר, לא צריך כלל מצה קמח מצה שמורה, אלא משעת לישה ואילך. הוא אומר, כל מה שפלפלנו זה הליל פסח, מפסח והלאה, מכאן והלאה, אומר בית יוסף, אין צריך כלל להחמיר בכלל. כל מי שטען, דחה אותו על הסף. בבית יוסף הוא כתב רק לליל מצווה, בלילה הראשון, תביא איזה מצה, תביא מצה קמח מצה שמורה בשעת קצירה. אבל שאר השבוע בית יוסף אין צריך כלל בדבר הזה בכלל. אז כל מה שאנחנו עושים זה חומרות של חומרות. עכשיו בוא תגיד לבן אדם היום, תתארח אצל חמיכה, אבל הוא אוכל מצה ראשון, מצה יהודה. יש לך מה פתאום? אני לא הולך אליו חול המועד, הוא לא קונה קמח מצה שמורה, הוא לא זה, הוא כמו גוי, הוא לא יודע להתנהג, הוא לא יודע לכבד אותי, הוא לא יודע. כעלק אתה שווה, לירה אתה לא שווה אתה. בית יוסף אומר לא צריך, אין חומרה כזאת לבית יוסף. חמיכה עושה עיקר הדין, יש לו שכל. אתה טיפש, זורק את הכסף שלך. אתה עוד לא הולך להתארח אצלו גם, אתה בא עם מצות שלך ביד, עושה כל מיני דאווינים עליו, ומתגאה עליו, ומרים את האף עליו. יש כאלה על אבא שלהם גם. לפני שבועיים מישהו שאל אותי, הוא עושה סיום מסכת, אבא שלו חילוני. אז הוא שואל אם אבא שלו יבוא, הוא אוהב לעשות מנגל אבא שלו, הוא כזה אחד אש. אז הוא רוצה לעשות להם מנגל. אמרתי לנו שיעשה מנגל, מה הבעיה? הוא בא עם החזיר בכיס, מה אתה רוצה עם אבא שלו? שעשה מנגל, מה הבעיה? הוא אומר לי לא, יש לו 3 חברים אשכנזים, ויש חשש שמרן בק"ג כותב שזה בישולי עכו, שבחלי של בפרסיה זה בישולי עכו. אמרתי לו, תראה, גם הרמה עצמו אמר אם אתה מדליק את האש, הוא מתיר לגוי לבשל. אמרתי, אבא שלך הוא מכבד תורה, מכבד, אם תגיד לו יבוא קידוש, הוא ישמע קידוש, אמר לי כן, בטח. אמרתי, יש לנו יביע עומר. איפה הוא מביא את זה יביע עומר? נראה לי בחלק ה', חלק ה' אני חושב, כן, חלק ה' ג' ד'. הוא כותב בעברם מפורש, שכל מה שאנחנו מחמירים בשולי עכו זה בגוי. בכלל שבפרסיה אין לנו חומרה כזאת. נכון, יש
פלפולים אצל אשכנזים, ציצי אלעזר קצת נטה להחמיר, אנחנו לא מחמירים. וחוץ מזה, אם אתה רוצה כבר לעשות חומרה של שיגעון, של טיפשות, על חשבון כיבוד הורים דאורייתא, תדליק אתה את הגחלים. גם לאשכנזים זה בסדר. תראו, אנשים עוברים על דאורייתא, עוברים על הלבנת פנים שאין לו חלק לעולם הבא, על חומרות שרבותינו לא חלמו עליהם בכלל. הראש כתב לאותו אחד, שאתה רוצה להחמיר לבנים שלי, אתה רוצה להחמיר לקהילה הזאת, אתה חייב מיטה, אתה חייב. אז היעבץ שואל, מאיפה באו כל החומרות האלה? מאיפה באו החומרות? הוא היעבץ מה כותב? אומר היעבץ ככה. אתם יודעים, הבעל מחנה חיים כותב, אומר, מעשה רע בעיניי ראיתי. מה זה מעשה רע? שכל אחד ואחד נשא נפשו בכפו לחפש בתר איסורים, לאסור כלל ישראל בדברים המותרים שנהגו בהם. מחפשים חומרות וחומרות וחומרות. יש אנשים שנים, תתכנס, תשאל איזה מישהי לפני כמה זמן, היא אומרת, אני כבר שנים לא אוכלת עוף. לא אוכלת עופות. אמרתי, לא, אמרו, זה הבר על זה לא טוב, וזה על זה לא טוב. שיגעו לה את המוח, עשו להם את החיים. יש לך חכם גדול, יש את הרב מחפוד. הרב עובדיה אמר, הבד"ץ הזה טוב, וזה... למה לחפש חומרות? למה שיגעונות? יש ביטולים, והסכינים היום הם אכשר דר הסכינים היום. אז איפה בו כל החומרות האלה, ריבונו שלהם? בשר, לכתחילה תקנו, רבנות חלק. לכתחילה, זה מהודר, זה מצוין, זה בדיוק כמו הבד"צים, בדיוק, רק זה שליש מחיר, פחות מחצי מחיר. אומר לו, אני... מסכות הרב. מה? מה מסכות? חלק. דוד, אתה צריך להתחיל... דוד, אתה... עזוב אותך, לא אוכלים את זה. תשמע מה כתוב... 20 שקל נוכל... דוד, תשמע מה כתוב עליך אתה, תשמע מה כתוב עליך, יעבץ מה כותב עליך, תשמע. תשמעו. תאכלת ב-20 שקל, היעבץ... היעבץ כותב בחלק ב' סימן קופנון. אומר מאיפה בא כל החומרות האלה של עם ישראל? הוא כותב ככה, ואשר זכרת מחומרי האשכנזים שנזהרים יותר מגופי תורה. הלא על זה ועל כיוצא בזה כמצווח נעלהו בבי מדרשה וכמה מחיבוריי בייחוד מה שכתבתי במור וקציעה סימן תנג. בשאר מקומות לא מנעתי עצמי לעורר נרדמים השקועים בשנת ההרגל האכזרי. הם מתאכזרים על עצמם, מתאכזרים בחומרות על הילדים שלהם, בחומרות על אנשים שלהם. אני יכול לספר לכם סיפורים מעכשיו עד עוד שנתיים איך אנשים איבדו את הבתים שלהם בשל חומרות של שטויות והבלים. בעלי תשובה שלא היה להם הדרכה, או רבנים ששיגעו את התלמידים שלהם, הרסו להם את הבתים ואת החיים שלהם. הוא אומר, ועל זה אני צועק, כך הוא כותב, מלעורר נרדמים השקועים בשנת ההרגל האכזרי, הקשה, עד בלתי שמיים לא יקיצו. אומר, גם אם תנער אותו, ויגיד, אני רבנות חלק לא אוכל. פלא עליך. כך הוא כותב. והייתי אומר, והיא הייתה באוכרם, זה לשון היעבץ, הייתה באוכרם, ודאי לגרום מכשולות בגופי איסורי תורה. אם אתה לא רוצה, אתם יודעים, הרבי מסוכותשוב מביא שפעם אחד הנכד שלו עשה קטנים. הוא לקח רבית מים, שפך על הקטנים והתפלל. בא מישהו, לקח דיבה לשפוך, אמר היה פיקור סמין, אתה פיקור זוומין אתה. אמר לו למה? אמר כי חז"ל אמרו ביטול של מי רגליים ברביעית. אתה מחמיר יותר מהם, אתה אפיקורוס. כמו קוטי. הקראים לא מאמינים בתורה שבעל פה, אתה כמו קראי אתה. ככה צעק עליו. ואז אומר היעבץ, ולגרום על ידי כך מכשולות בגופי איסורי תורה, מי שמחמיר בינו לבינה. זה אסור וזה אסור. וזה לא נאה וזה לא יאה וזה לא לבן תורה. בסוף נכשלים באשת איש. וגם נכשלת במקומות אחרים. לאיפה הולכים? לכל הגמרא בנדרים אומרת שבאה אישה אחת לרבי, אמרו לרבי, השולחן הלכתי והפכו. אמר לה, מה עשה ביתי? שהתורה התירה אותך לבעלך. איך? בכל האופנים. מאיפה באו כל החומרות? משוגעים. הוא לא קדוש, הוא לא טהור, הוא לא כמוך. מה אתה עושה לו? למה אתה הורס לו את החיים? ואומר הרב, וכן הביא בכל דבר, כמו שכתבו זה, על האוסר את המותר סופו להתיר את האסור. שון היעבץ. ובאמת עיוורון עיני ליבות התופסי התורה איש שנתקיים בעוונותינו הרבים, ואיבדה חוכמת חכמיו, ונמסר אלמה ביד מי? מי אלה המחמירים? ביד הטיפשאים קורא להם. כי הם לא יודעים הלכה. למה הרב עובדיה היה לו כל כך הרבה קולות בהלכה? כי הוא היה מקל. מי שאומר הרב עובדיה מקל זה שוטה וגס רוח להגיד שהוא מקל. כי הוא בקיא בספרים. הוא לא מקל הרב עובדיה. תראו שהוא כתב על צניעות,
איזה חומרות, וואי וואי וואי. תראו ביביע אומר בחלק ה' סימן ה' אבן העזר, תראו מה שהוא כותב שם בצניעות על חומרה של פאה. איזה חומרות, אתה לא מכיר את הרב עובדיה בכלל. אבל שהוא הגיע להלכה, בטרפות, בהשגחות, בתפילה, בשבת, כמה קולות. מאיפה באו כל הקולות? הוא המציא קולות, הוא היה בקיא בכל הספרים. הוא ידע להתיר את האסור, למה? הוא לא התיר את האסור. הוא ידע שזה מותר, רק אסרו את זה בחינם. זה מה שהבית כותב. והעיד שכוחי תפוחי תשושי מגששים כעברים. לא יודעים ללמוד הלכה, אז אסור, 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 תחמיר, תחמיר, תחמיר. מה תחמיר, ריבונו של עולם? ואני לפי דעתי אתכם, כל החומרות זה בא מהסוחרים. הבשר חומרות, תדעו לכם, מי שרוצה להחמיר בית יוסף, בבשר צריך להחמיר ב-72 טריפויות. האור לציון כותב בחלק ה' אף אחד לא מחמיר שיטת בית יוסף, אל תבלבלו את המוח. כך כותב האור לציון. זה שאתה מחמיר בשר חלק, ריאה, זה חומרה. מה עם כל החומרות של הבית יוסף? אתה מחמיר בית יוסף? אתה לא מחמיר בית יוסף. אז מה אתה מבלבל את המוח כאילו אתה בית מחמיר בית יוסף? כך כותב האור לציון בחלק ה'. וגם השמן כתב על ריאה, בסימן ל"ט ביורד הסעיף י', מה הוא כותב שם? אומר מאכיל טרפות. זה שיטת הרשב"א. הרמ"א כותב זה לא מאכיל, אנחנו יודעים לבדוק את זה. ומרן לא כתב שזה טרפות ממש. מאכיל. אז זה לא חד ושלום, מאכיל טרפות. אני יש לי ספק למה שאני לא יקד בזה. ואז אומר הרב, והרי הם כעברים אשר מתנהגים אחרי מורי השקר ככסיל בחושך הולכים. הוא קורא להם מורי שקר, הוא קורא להם. אתה לא מורה הוראה, אתה מורה שקר להם בחומרות שלך. עושה תפל עיקר ועיקר תפל. הוא אומר, ומה הוסיף עוד לדבר? וכבר צפו קמאי קדמאי ויפה אמר רב בית דין גדול בדורנו, רב בקהילה מפורסם לקהילתו. הפסד גדול הוא שנכתבו 10 הדברות בפנקס שלכם. אחרת איפה היינו מגיעים. אתם מבינים? זה הכל רבותינו. יש חתם סופר נפלא ביותר. הרב משש כתב על חומרות שאיזה בט"ץ צריך תצא להחמיר, אמר איזה שטויות והבלים. הוא הביא את כל השיטות המקלות בבית יוסף. הרב משש, רב שלום משש, רק אני הבאתי אותו כאן. אבל אם היה לנו זמן, הייתי לקרוא לכם כל כך דברים מתוקים שלו. מי שירצה יראה בשו"ת שמש ומגן, חלק א' סימן כ"א. איזה קול הוא כותב מי שהרב מרדכי לא התיר את המצע של יהודה. מצות יהודה התיר אותם. באו כתבו חומרות על זה. הוא אמר לא יודעים, לא מנעם ולא משמאלם. כך הוא כותב. ככה השאלה הייתה. תראו לשון של שאלה. מכתב שאלתו של הראשון לציון מרדכי אליהו שליטה מהרבנות הראשית לדון ביני התנור של מצות יהודה ירושלמי. הוא אומר אין שום בעיה עם זה. מה זה כל החומרות שאתם מחמירים? זה חומרות על חומרות על חומרות על חומרות. הוא מדבר על מצות יהודה שמחמירים. אז מה יגידו על החומרות שלנו היום? אתם מבינים? אז אדם צריך לדעת עיקר הדין. מה עיקר? אתה רוצה להחמיר? יש לך כוחות נפש בחומרות? תחמיר לעצמך. אבל בבית תתנהג למה שעיקר הדין. התורה דרכיה דרכי נועם, כל נביאותיה שלום. אתם רוצים להחמיר? תחמיר בין אדם לחברו. פה אדם יחמיר. איך הגמרא בבבא קמא? מן דבעי לימיד חסידה. מי שרוצה להיות חסיד, מה ילמד? הלכות נזיקין. אל תזיק את חברה, זה חסיד. לאכול בשר עם כל החומרות זה לא נקרא חסידות. אתה לא נקרא חסיד, זה לא חסידות. להחמיר איזה מצה ב-128 שקל 2 קילו, זה משוגע, זה לא חסיד. מי נקרא חסיד? חסיד זה לשמור בין אדם לחברו. מי שהולך לחמי ועושה לו מצות ראשון, מצות יהודה על השולחן והוא אוכל באמצע השבוע, זה נקרא חסיד. למה? כי הוא יודע לא להעליב את חמי, לא להעליב את אבא שלו. הוא יודע להתנהג בדרך ארץ עם הבריאות, הוא יודע לכבד את אשתו, הוא יודע לפרגן לילדים שלו. זה נקרא חסידות. אבל כל החומרות האלה שרבותינו, יש פה 8 דפים שהבאתי חומרות שאנשים לא סיירו רבותינו בכלל. ואנחנו בשבילנו, החומרה הזאת זה עיקר הדין, אנחנו חושבים בכלל. מרן עצמו לא חלם על החומרות שאנחנו מחמירים היום. אם היה בדורנו, היה תופס את הראש. מה אתם עושים? מי ביקש מכם רמוס חצריי? זה התורה הכאובה שלנו. אנשים מגיע פסח, מקבלים חלחלה בגוף, מגיעים רעידות, פחדים. הגיע עכשיו שבת, פסח, ערב חג, כולם בפחדים. ריבונו של עולם, אתה צריך ליהנות מהשבת, ליהנות מהחג, תאכל פיתה, תהנה ממנה, עם איזה חומוס, תקפל את המפה, כמו שלמדנו בהלכה מקודם, תוציא אוכל כמו בן אדם. לא צריך חרדות ופחדים וסיוטים מהמועדים שלנו ומהשבתות שלנו ומהחגים שלנו. וגם לא מנקד, אישה חרדה מהניקיונות בבית, גברת, תקחי שקית, תאספי את כל החמץ, נקראת פסח, זהו, סיימת. כמה זה לוקח לאסוף את החמץ בבית? את הכזיתות, כמה זה לוקח? רבע שעה, 20 דקות, סיימת. זה פסח, סיימת עם ניקיונות פסח. אני אקנה לך כלים חד פעמים חדשים, וזהו, את הכלים הישנים תשימי אותם, נסגור אותם בארון, סיימת פסח. זהו, קומקום חשמלי נמלא אותו, נרתיח אותו, נשפוך קצת מים על הכיור, סיימנו פסח. כמה זה לוקח? מי שחכם בהלכה, חצי שעה עושה ממך פסח, גמרנו. יש עניין, חומרות, אבל מי שזמי אותה לחרדות ופחדים, ביקש את זה ממך בכלל. איך כלל מרוקד לך? עוד פעם, דוד, אתה, דוד, אתה לקחת יעבץ, תלמד אותו בלילה. 10 שעות ישבה היום. הרב חזני, בכבוד.